העולם דיבר עד היום על עולמות של IoT, האינטרנט של הדברים, ואנחנו רואים שהעולם של התעשייה הוא העולם שמתקדם הרבה יותר מהר. הרצפות ייצור החכמות, העולם הזה מביא אותנו לכיוונים שמייצרים תעשייה מהירה, תעשייה במקום הנכון, בזמן הנכון ובמחירים זולים. מה שמנמרים בתעשייה נדרשים לעשות זה להסתכל על העולם הזה, להבין שהגבינה זזה, להבין שהתעשייה השתנתה. אם הם רוצים שהמפעלים ימשיכו להיות קיימים בשנים הקרובות, הם חייבים להיכנס לכיוון של אינדסטרי 4.0. נכון להיום המגמות העיקריות ששניידר אלקטריק מציגה בעולם ה-IoT, זה מגמות שלוקחות את כל מערך הייצור שלך במפעל ומאפשר לך בצורה מאוד מתקדמת לקחת את כל המידע, לאסוף אותו בצורה חכמה, מהירה ומיידית על בסיס פלטפורמה של אתרנט ולשקף אותו לרמות העליונות של ה-ERP. יש לנו צגים שיכולים לתקשר באמצעות ווב סרבר, לגשת אליהם בצורה מהירה, לגלוש מכל מקום, להסתובב עם טאבלט במפעל, עד לרמה כזאת שאתה יכול להגיע מכל מקום וכל נקודה במפעל בצורה מאובטחת, ולקבל את כל המידע שאתה רוצה בכף היד שלך. מעבר לכך, גם המכונות חכמות יותר, יש לך אפשרות של גלישה לתוך המכונות עצמם, ניטור של המידע בזמן אמת, וכמובן איתור של תקלות בצורה מאוד מהירה ויעילה, וכל זה תחת מעטה מלא של פתרונות בעולם ה-IoT. חברת קונטל פועלת ברצפות ייצור ומסייעת למעשה ליצרנים להטמיע מערכות IIoT, מערכות טכנולוגיות חדשות, כאלו שיאפשרו להם להתייעל בתהליכי הייצור שלהם. אנחנו מאמינים בקונטל שהטכנולוגיה יכולה לסייע ליצרנים לשפר באופן מהותי את הביצועים ברצפות הייצור, להופחית בעלויות התפעול שלהם באופקס, באופן שיאפשר להם להיות בהחלט הרבה יותר יעילים בתהליכים. ארגונים שאנחנו פועלים בהם מבינים בהחלט את ההשפעות של ה-IoT על התעשייה ובהחלט מטמיעים ונכונים היום לבוא ולהטמיע טכנולוגיות חדשות שיסייעו להם בתהליכים.